שבוע טוב לכולם, אנחנו לומדים היום מסכת ביצה, דף ה', מאוד נחמד, אנחנו נלמד כל היום שיעור על שני ימים טובים של ראש השנה, נלמד בעצם למה הם הנהיגו שני ימים טובים של ראש השנה, כן, שאנחנו עושים בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ, ונראה בעצם את התפתחות העניינים, ונראה אפילו דעה אחת בסוף, שלפי חלק מהראשונים, דווקא לא אמורים לנהוג שני ימים טובים בארץ ישראל של ראש השנה. אז בואו נתחיל מסוף דף ד' עמובד, איתמר, שלוש שורות מלמטה, שני ימים טובים של ראש השנה, רב ושמואל דאמרי התחווי ונודע בזה אסורה בזה. עכשיו אנחנו מתחילים אם נראה כמה דעות בנושא, לפי רב ושמואל, אם נודע בזה אסורה בזה, אוקיי, שוב אני אשים את הדף בצ'אט, זה מאוד יעזור לסדר את השיטות השונות. אז רב ושמואל אומרים, אם ביצה נודע ביום אחד, אז אסורה ביום הזה. כן, סיימנו בשיעור הקודם עם שני ימים טובים של גלויות, ובעצם אמרנו שאם נודע בזה, מותרת בזה, למה? כי זה שתי קדושות שונות, אז או היום יום טוב, או מחר יום טוב, ובעצם אם הביצה נודע ביום הראשון, אז הרי ביום השני זה מותר ממה נפשך. או היום הראשון היה קודש והיום יום חול, או אתמול היה יום חול, אם כן הביצה נודע בחול, ולמרות שהיום זה יום טוב, הרי מותרת. אבל אם ראש השנה אומרים רב ושמואל, נודע בזה אסורה בזה. למה בעצם? אז הם אומרים, כן, אנחנו מכירים את זה, כי אנחנו אומרים, זה קדושה אחת, אנחנו קוראים לזה יום האריכתא, כן, יש כל מיני השלכות לעניין הזה. לדוגמה, זה שאנחנו אומרים שחיינו בלילה השני בראש השנה, שאנחנו לא אומרים את זה ביום טוב שני של גלויות. אז גם זה אחד מהנפקמינות, אם אומרים שתי קדושות, כאילו אם אומרים ספק, כן, אז בעצם, למרות שאולי אני לא אתכנס לעניין הזה כרגע, אוקיי, בואו נתמקד במה שכתוב בגמרא, זה כבר משהו אחר. אוקיי, אז יאללה, בואו נתחיל. השני ימים טובים, נודע בזה אסורה בזה, דתנא, כתוב במשנה. בראשונה היו מקבלים עדות החודש כל היום. זאת אומרת, בזמן המקדש מה קורה? מתחילים את היום ועם איסור מלאכה, כן, כי יכול להיות שהיום זה ראש השנה. אבל במקדש בעצם אנחנו לא מביאים את הקורבן הנוסף לראש השנה עד שאנחנו מקבלים עדות שזה בעצם ראש השנה. אז למרות שיש כאלה שאומרים, דווקא כן הביאו קורבן מוסף על תנאי, כאילו, או שזה יכול להיות שכן הביאו את הקורבן מוסף, כן, באופן כללי מביאים גם תמיד של שחר, גם תמיד של בן ארבעים, זה עושים. שאלה אם עושים את הקורבנות המיוחדות של אותו היום המוספים. אז יש כאלה שמסבירים שדווקא מוסף כן עשו ביום הראשון משום ספק, ואז אמרו על תנאי, או שהיום יום קודש, כאילו ראש השנה, ואז אנחנו מביאים את הקורבנות, או שהיום יום חול, ואז הקורבנות הופכים לעולות נדבה. Okay, אז זה אפשרי לגבי הקורבנות. מה הבעיה? בשיר. איזה שיר אומרים? כן, דיברנו מקודם, אם זוכרים, שהשיר, אנחנו דווקא אמרנו שכשראש חודש חל בשבת, דווקא עושים השיר לפי אחד מהדעות. קודם של ראש חודש, כדי שכולם יהיה הכרה לכולם. אז השיר באמת היה הכרה מאוד חשוב לאיזה יום זה. אז לכן היו מחכים עם השיר עד שבאמת נקבע שזה ראש השנה. אז מה קרה? פעם אחת נשתהו העדים לבוא. שוב, אם לא ברור מה היה קורה, היו מסתכלים בירח בלילה לראות האם הירח החדש היה או לא היה. עדים היו מגיעים לבית המקדש, להעיד, ראינו את המולד, וכן היו קובעים על פי זה שהיום ראש השנה. הבעיה שפעם אחת העדים הגיעו מאוד מאוחר, ונתקלקלו הלוויים בשיר. ומה קרה? הם אמרו את השיר שחול, כן, לפי רשי זה בתוך התמיד שבין הארבעים, אוקיי? שבעצם טוען שבבוקר תמיד, כן, רשי אומר דווקא, יש מחלוקת בעניין נראה לי בין המפרשים, אבל רשי אומר, זה בתמיד של שחר, אני בשורה השלישית של רשי בדף ה', אפילו הוקדש החודש קודם הקרבתו, שיר של חול היו אומרים, לפי שברוב השנים אין עדים ממהרים לבוא כל כך, אז עד הבוקר לא ידעו, היו קובעים שיר של חול, אבל בצהריים, תמיד של בין הארבעים, דווקא היו עושים את זה, אם זה ראש השנה, ראש השנה.
עכשיו, באותו יום, העדים הגיעו אחרי שסיימו את קורבן המנחה. ואם כן, נתקלקלו הלוויים בשיר. ואם כן, זה גרם לבלבול גדול, כן? אז מה הם עשו? התקינו שלא יהיו מקבלים את העדים, אלא עד המנחה. הם, בא, אוקיי, הם קבעו בעצם על פי זה, כי זה היה באמת בעיה גדולה, כי אז כולם חשבו שהיום לא ראש השנה. עכשיו, אם היום לא ראש השנה, אז מה קרו? אנשים התחילו להגיד, עכשיו זה לא ראש השנה, אנחנו נעשה מלאכה. כן, ברגע ששומעים את השיר בצהריים, שזה שיר של חול, הם אומרים, היום לא קודש, כנראה לא יקדישו את החודש, אם כן, תחילו לעשות מלאכה, כן, או שיגידו בשנה הבאה, כן, כל היום הרי אנחנו עשינו כאילו זה קודש ולשום, כן, ללא שום תכלית, ובעצם מה קרה? אז התקינו שלא יהיו מקבלים את העדים אלא עד המנחה, ולכן לפי זה קבעו בגלל שאותה שנה קרה שקלקלו הנביאים בשיר, הם אמרו, זהו, מעכשיו והלאה אנחנו לא מקבלים עדות אלא עד המנחה. ברגע שכבר עשו את המנחה ואמרו את השיר, זהו, לא מקבלים עדים. אם באו עדים מן המנחה למעלה, כן, מה היה קורה אם כן באו עדים? כן, אז אם לא באו עדים בעצם, היו בעצם אם לא הגיעו עד המנחה, מה היו עושים? נוהגים אותו היום קודש, כן, אם באו עדים לפני המנחה, אז היו קובעים יום אחד, היום הראשון בלבד. אם באו עדים לאחר המנחה, היו נוהגים אותו היום קודש ולמחר קודש. אז בעצם, אם לא הגיעו עדים בבוקר, אז מה היו אומרים? אוקיי, היום קודש וגם למחרת קודש. ואז בעצם הם קובעים לא על פי ספק, הם קובעים על פי ודאי. כלומר, יש תקנה כאן, זו תקנה מיוחדת, שבמקרה, זה רק במקרה, אם עדים באו לפני המנחה, אז בעצם היום הראשון קודש, היום השני לא קודש. אם לא הגיעו עד המנחה, אז החכמים קבעו עכשיו, וזה קביעה חכמים, לא האם אולי היום זה, אולי היום זה, לא, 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 הם אומרים, מעכשיו והלאה, כאילו מאותו רגע, אנחנו קובעים עכשיו יומיים, אבל יומיים כאילו קדושה אחת, כי זה יומיים מוודאי. למה מוודאי? כי תקנו חכמים שככה יהיה. בעצם תקנו שיש יומיים קודש, אוקיי? כי הם לא רצו שאנשים יזלזלו בעצם וכך. עכשיו, מה יוצא? יוצא משהו קצת שונה מבימינו. יש לנו יומיים, מה שאנחנו נצטרך להבין בתוך הסוגיה הזו, אם יש לנו יומיים משום ספק, נכון? אז זה כמו יום טוב שני של גלויות. אם זה משום ספק, אז מה עושים ביום טוב שני של גלויות? מה התאריכים בעצם? אז בואו נגיד בפסח או סוכות. בואו ניקח סוכות, זה קרב ובא. יש לנו תת וב בתשרי, זה היום הראשון, ותת זין זה היום השני, שהוא ספק תת וב. עכשיו בראש השנה, אם זה אמור להיות ככה, כמו יומיים של ראש חודש, שאנחנו לא יודעים בעצם, כן, ואם יש ספק בעצם איזה יום, אז אם זה משום ספק שאולי היום השני הוא ראש השנה, אז בעצם אנחנו אמורים לקבוע שהאלף בתשרי זה ביום השני בעצם, כן? אם לפי התקנה הזאת, אנחנו יוצאים עם שני ימים, משום שלא הגיעו עדים מן המנחה, עד המנחה, אם יגיעו מן המנחה, מה יגידו? יגידו שראש השנה חל למחר, כן? אלף תשרי זה מחר, אבל בכל אופן חכמים קבעו שיומיים קודש, נכון? למרות שבאמת ראש השנה קבעו עכשיו למחרת. אז אם כן, זה קצת שונה ממה שאנחנו עושים, כי אנחנו קובעים א' בתשרי, זה היום הראשון של ראש השנה, אז נצטרך להבין גם את זה בהמשך השיעור. אז שוב, בואו נסכם. כרגע יש לנו ביצה שנודע בזה אסורה, בזה לפי רב ושמואל, לפי שחכמים תקנו תקנה של יומיים, בשנה, שוב, זה רק בשנה שלא הגיעו עדים עד המנחה, קבעו בוודאות שני הימים קודש, זה כאילו יום ארוך של קדושה. ואם כן, מה בעצם יוצא? שבארץ ישראל, אוקיי, וכאן שמתי טבלה, הטבלה השנייה בדף, בארץ ישראל, אם באו עדים לפני המנחה, קבעו יום אחד.
אם באו אחרי המנחה, חגגו שני ימים, כן? והיום השני נחשב א' בתשרי, ובחוץ לארץ, בגלל שלא ידעו, קבעו שני ימים. עכשיו, השני ימים האלו, כאן החלק המסובך ביותר. בחוץ לארץ או רחוק מירושלים, מה היו צריכים לעשות? היו צריכים לנהוג כפי שנהגו, כן? כאילו, אנחנו לא יודעים האם הגיעו עדים לפני המנחה, אם הגיעו לאחר המנחה או למחרת, כן? אז אם כן, שוב, ברגע שלא מגיעים גם עדים על המנחה, או שהם יגיעו ממנחה עד סוף היום, ולא משנה כי לא יקבלו את העדות, או יגיעו למחרת אפילו לא צריך עדים, כי כבר יודעים שלמחרת זה כבר ראש השנה, אז אפילו לא צריך עדים, יקדשו את מחר. אז בכל אופן קובעים למחר. עכשיו בחוץ לארץ הם לא יודעים האם הגיעו לפני המנחה או לאחר המנחה. אבל אנחנו צריכים להחמיר, כי יכול להיות שהגיעו אחרי המנחה, ואז יש שתי קדושות. כאילו בכל אופן הם עושים יומיים. השאלה האם זה מספק, ואז ביצה של מודע בזה מותרת בזה. אבל בגלל שיש סיכוי שרק הגיעו מן המנחה, אז בעצם צריכים לנהוג שני ימים טובים, קדושה אחת, זה בגלל תקנת חכמים. כך אומרים רב ושמוע. אבל יש בעיה כאן, כי רבא יביא לנו משנה, שמהווה בעיה לכל התיאוריה הזאת. אמר רבי, מתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה מותרת. התקין רבן יוחנן בן זכאי משהו, אנחנו עוד לא יודעים מה, אבל הוא טוען שמאז התקנה ביצה כבר מותרת, למה? כי דתנן כתוב במשנה, בואו נראה מה התנאי, התקנה, מי שחרב בית המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי, שהיו מקבלים עדות החודש כל היום. כל העניין שמן המנחה, שזה גרם לחידוש, החכמים תקנו בצורה ודאית, ששני הימים זה קודש, במקרה שלא הגיעו עדים בבוקר, כאילו עד מנחה, אז זה תקנה שהיה בזמן המקדש, בזמן שאין בית המקדש ואין שיר, אז אין את כל הבעיה הזאת שיתקלקלו הלווים בשיר ויגרמו לבעיה. אז אם כן, מה קורה? אנחנו חוזרים למצב הראשוני, לפני התקנה, כאילו יש שתי תקנות כאן, כן? לפני התקנה שהתקינו בשנה שקלקלו הלווים בשיר, לפני התקנה הזאת בעצם זה היה שני ימים מספק, כן? שוב, היום השני היה רק אם היום הראשון לא מתקדש. וכאילו הם לא קבעו שזה ראש השנה. אם כן, הוא אומר, ברגע שחרב בית המקדש, והתקין רבן יוחנן בן זכאי שאנחנו חוזרים לקבל עדות החודש כל היום, כי אנחנו לא מודאגים מאיזשהו קלקול בשיר, אין כבר שיר. ואם כן, הוא טוען שמאז אנחנו חוזרים למצב הראשוני, שהיום השני הוא רק משום ספק, כן? כאילו, או היום הראשון, קודש, או היום השני, וכל אלו בחוץ לארץ, או רחוקים מבית המקדש ולא יודעים, צריכים יומיים, מי שבירושלים ושומע, צריך רק בעצם יום אחד, לפי זה, נכון? אז כי, כן, יקבלו את זה עד סוף היום, אם הגיע היום ולא נתקדש, כן, אז למחרת זה קודש, אם הגיעו עדים, מתישהו ביום, אז מי ששמע, היה קובע ראש השנה ביום הראשון. ואם כן, בכל מקום שיש שני ימים טובים, זה דווקא מספק בדיוק כמו חוץ לארץ, כן, יום טוב שני של גלויות. אז עכשיו, אמר לה, אביי, איך אתה אומר כזה דבר רבה? הרי, והר רב ושמואל, גדולי האמוראים, דאמרי תחוויו ביצה אסורה, הם אומרים, דווקא ביצה אסורה, אז איך אתה אומר כזה דבר? אז אמר לה, הוא עונה לו בצורה מאוד טובה, אמינא לך אנא, רבן יוחנן בן זכאי, אמרינא לך אנא, רבן יוחנן בן זכאי, ואת אמרת לי רב ושמואל? נכון שרב ושמואל הם אמוראים גדולים, וקדמו, כן, הם הגיעו לפניי, אבל בעצם אני סומך על רבן יוחנן בן זכאי, שהוא הקדים לרב ושמואל, והוא טענה, אז מה אתה מקשה עליי? בעצם הוא אומר, אתה צריך להקשות על רב ושמואל, שבעצם ברגע שרבן יוחנן בן זכאי התקין שנקבל עדות מן המנחה, אז הכל חוזר למה שהיה מקודם. אז זה לא בעיה שלי, זה בעיה של רב ושמואל. ובאמת, הגמרא אומרת עכשיו, רב ושמואל, קשה מתנית, היא באמת משנה קשה לפי שיטתה. כן, המשנה שאומרת, משחר בית המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי, שהיו מקבלים עדות החודש כל היום. אז מה אם עונים? משהו מעניין? לא קשה.
הלן, הלהו. זה תלוי מי. אם אנחנו בבבל, אוקיי, בואו נתחיל עם ארץ ישראל, זה הכי פשוט, אוקיי? בבל זה קצת יותר מסובך. לפי רב ושמואל עכשיו, כשהמשנה דיברה על תקנת רבן יוחנן בן זכאי, שהתחילו לקבל עדים לפני המנחה, כאילו אפילו מן המנחה, אז הוא אומר, בארץ ישראל, באמת הכל השתנה, וזה הפך חזרה בעצם לשתי קדושות, כי הוא ביטל את כל העניין של מן המנחה. אוקיי? כי בעצם בארץ ישראל הם אלו שמקבלים את העדים, נכון? הם אלו שקובעים האם ומתי זה ראש חודש, ומתי יחול ראש השנה. אז לפי אלו בארץ ישראל, כשהתקין רבן יוחנן בן זכאי, הוא התקין בשבילם בעצם, שבו נקבל עדות אפילו מן המנחה, ואם כן, הם הנהיגו עכשיו, בעצם הם הנהיגו שני ימים טובים של ראש השנה, כמו שני, כאילו, משום ספק בעצם, כן? האם מי שהיה בארץ ישראל, okay, עכשיו זה קצת, זה טיפה מסובך כאן, והמפרשים מתווכחים בדיוק על הקשר בין הדברים, אז אני אסביר לפי קשר מסוים, שהוא טוען שבגלל שכל ארץ ישראל ראוי להקים ביתים בכל מקום, שיכול לקבוע עדות החודש, כי באיזשהו שלב הם התקינו, קידוש החודש רק בארץ ישראל, אחרת זה יהיה סיבוך לגמרי, כן? אם כל אחד יקבע את החודש איך שרוצים, אז יהיו שני לוחות, כאילו לוח לחוץ לארץ, לוח לארץ ישראל, אז רק בארץ ישראל עכשיו. אם כן, בגלל שהם יכולים לקבוע עד סוף היום, ברגע שיש יומיים זה רק משום ספק. אבל זה חזר למה שהיה מקום. אבל לבני בבל, הוא לא התקין שום דבר, כי בני בבל לא קובעים קידוש החודש. אם כן, כשוב, זה לפי פרשנות, כי זה לא בדיוק ברור 100%, אבל אם כן, לפי הפרשנות הזו, הם בעצם לא השתנה שום דבר, אז הם עדיין בתקנה שהיה בזמן המקדש, והם עושים שתי, כאילו קדושה אחת, אוקיי? לכן הוא טוען, אוקיי, שוב, זה קצת קשה להבין את הקשר הזה, כי זה לא בדיוק משכנע, בוא נגיד, שפתאום התקנה לא קיימת בארץ ישראל, כן קיימת, כאילו התקנה של רבן יוחנן בן זכאי לא רלוונטי לבבל, ולכן הם נשארו ממה שהיה מקודם, ובעצם יוצא שבבבל יש קדושה אחת, ועדיין, כי נשארו בתקנה הראשונה, בארץ ישראל הם עושים שני, כאילו רב ושמואל לא דיברו על זה בעצם, כי הם חיו בבבל, אז בארץ ישראל יש להם שני ימים טובים משום ספק, ואם כן זה שתי קדושות. עכשיו, ממשיכים הלאה. אז בעצם ראינו את, אוקיי? בואו נסכם. רב ושמואל נודע בזה, אסורה בזה, כששתי קדושות. עכשיו אנחנו לומדים שלפי רב ושמואל, זה רק בבבל. בארץ ישראל דווקא זה קדושה אחת. זה שתי קדושות, סליחה. רב אומר, לא, בגלל תקנת רבן יוחנן בן זכאי, והתקין כאילו שיקבלו עדים כל היום. אם כן, זה שאנחנו נוהגים שני ימים טובים, אם יקבלו כל היום, אז זה אומר שאין מצב שיהיה קדושה אחת ארוכה, כי או שזה יהיה ביום הראשון, ויקבעו את זה עד סוף היום, יקבעו היום א' תשרי, היום ראש השנה, אפילו עד סוף היום יכולים לקבוע, אז מחורת זה לא קודש. או יכול להיות שלא יבוא בכלל, ואז היום השני יהיה קודש, אז זה שאנחנו נוהגים יומיים, זה רק משום ספק, ואם כן, ביצה שנודע בזה, מותרת בזה. Okay, עכשיו, בואו נראה עוד שלוש גישות. יש לנו עכשיו את רב יוסף. עכשיו, כל האחרים ידברו לאחר תקנת רבן יוחנן בן זכאי. רק רב ושמואל לא התייחסו לזה, עד שאנחנו הבאנו קושי, ואז היו צריכים להתמודד עם זה. אבל כל האחרים מדברים אפילו אחרי תקנת רבן יוחנן בן זכאי, כן? אז בואו נראה מה יקרה. עד עכשיו אמרנו, ביצה מותרת לפי רבה, כי הוא שינה את הכל. לפי רב ושמואל, הוא רק שינה בארץ ישראל, בבבל זה יישאר באיסור. עכשיו אנחנו נראה שלוש גישות, שאפילו מתקנת רבן יוחנן בן זכאי, אפילו בכל מקום, עדיין ביצה אסורה, ונצטרך להבין למה. אז כל אחד עם הגישה שלהם. רב יוסף אמר, אף מתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה אסורה, מי טיימה, הווה דבר שבמניין, וכל דבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו. זה משפט מאוד מפורסם, שאם בית הדין נמנו וקיבלו איזושהי תקנה, אפילו אם בטלה הסיבה לגמרי, אין שום צורך,
אנחנו נשארים עם התקנה שתקנו, אלא אם כן מצביעים, נמנים וכאילו מצביעים ואומרים, אנחנו מסירים את הגזרה, כאילו את התקנה הזאת. אז מה קרה כאן? הם תקנו ש... אוקיי, עכשיו צריך להגיד שהם תקנו בהתחלה, שבעצם זה יום אחד ארוך, אם כן תקנו בעצם שביצה אסורה, ואם כן כשרבן יוחנן בן זכאי בא ואמר, אני משנה משהו, כן, ואפשר לקבל עדים, אפילו מן המנחה עד סוף היום, הם לא נמנו והחליטו לבטל את התקנה הראשונה, ולכן הביצה נשארת באיסורה. אוקיי? אז זה יהיה קצת ויכוח, הבעיה לא יסכים איתו ונראה למה, אבל זה בעצם הטיעון שלו. אז בואו נראה את דבריו. הוא עכשיו מנסה להוכיח את דבריו. אוקיי? ואז יוצא בעצם לפי שיטתו, אם באו עדים, שוב, בארץ ישראל אם באו עדים לפני המנחה, אז חגגו יום אחד. אם באו עדים לאחר המנחה, חגגו גם יום אחד. אבל אלו שרחוקים ולא ידעו, הם עדיין, כאילו, תקנה רבן יוחנן בן זכאי, שמגיעים עדים מן המנחה, כן, עד סוף היום אפילו, יקבעו שהיום יום קודש. אבל אלו שלא יודעים, עדיין נוהגים, לא משום ספק, לא משום מה שבאמת קורה בארץ ישראל, או היום קודש או מחר קודש, אלא אלה שרחוקים ולא ידעו, הם קובעים יומיים מוועדיי, כי הגזרה הראשונה, התקנה הראשונה, שאנחנו קובעים שני ימים טובים, בגלל שקלקלו לוויים בשיר פעם, ולכן קבעו יומיים ברצף, כן, שתי קדושות, הם נשארים מהתקנה הזאת. אז עכשיו יצטרך להוכיח, אנחנו נסתה קצת מהנושא, מניין שדבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו. אז הוא מביא בעצם שלוש הוכחות שונות, ונצטרך להבין בהמשך למה אחד לא יספיק, למה הוא הביא את השני ולמה הוא הביא את השלישי. אז אמר רב יוסף, מנע מינה לה, דכתיב, לך אמור להם, שובו להם לאוהליכם. אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא אומר להם, כאילו זה בספר דברים, הוא מספר על הדברים, שהוא אמר להם אחרי הר סיני, שובו לכם לאוהליכם, זאת אומרת, שובו לנשותיכם, כן, אמרתי לכם, התקדשו למחר, כן, התקדשו לשלושה ימים, אל תקשו על האישה, ואז הוא בעצם היה צריך לבטל את הגזירה. אוקיי? ובעצם זה אומר שצריך להתיר דבר, למרות ש, ויש כאלה שאומרים, זה מוקדים מוזר, הרי הוא אמר, תתכוננו לשלושת ימים, אל תקשו על האישה, מה זה לא היה ברור שזה רק לשלושה ימים, אבל הם אומרים כנראה שלא, כן, או אולי יש כאלה ש, כאילו, יש שאלה כאן, האם, אם חכמים תקנו משהו ל-X ימים, האם צריך לבטל? יש כאלה שאומרים, ברור שלא, הרי הוא רק אמר לשלושה ימים. אז יש כאלה שמסבירים את הפסוק הזה בצורה אחרת, שהתקדשו לשלושה ימים, כן, תתכוננו, כי עוד שלושה ימים מקבלים את התורה, ואז כתוב, אל תקשו על האישה, אבל לא היה מוגבל בזמן. ולכן הוא היה צריך, כן, להגיד בסוף, עכשיו אתם מותרים ללכת לחזרה הביתה ולהיות עם, עם הנשים שלכם. כן, הכל זה שהיה אסור לכם יחסים. אז עכשיו, זה הוכחה, שמשה היה צריך להגיד, עכשיו הותר לכם. למרות שמה, כן, עכשיו, אם לא נתייחס לשלושה ימים, שהאיסור היה לשלושה ימים, אבל נגיד שהאיסור היה עד מה, עד מה? עד שקבלו את התורה, כן? אחרי שכבר קיבלו את התורה, הרי ברור שהם יכולים לחזור הביתה. אז למה משה היה צריך להגיד? זה בגלל שדבר שבמניין, אפילו אם בטל אתם, צריך מניין אחר להתירו. הבא זה במשוך היובל הם יעלו בהר. עכשיו היה אסור להם לעלות על ההר, נראה את כל הפסוקים האלו בפנים עוד מעט, ואז כתוב, כששומעים את השופר, כבר השכינה תסתלק, ואז מותר לכם לעלות על הר סיני. אז גם כאן, היינו יכולים לדעת, אם נאסר להם לעלות על ההר בגלל השכינה, אז ברגע שהשכינה מסתלקת, הרי ברור שהם יכולים לעלות בהר, אז למה כתוב, במשוך היובל הם יעלו בהר, כדי להגיד ש, כן, שדבר שהיה במניין, צריך מניין אחר להתירו. ושלישית, okay, זה היה פסוקים, עכשיו אנחנו נביא משנה, תצנן. כרם רווי היה עולה לירושלים, הלך יום אחד לכל צד, וזהו היא תחומה.
כרם רווי זה כמו מעשר שני, זה הפירות בשנה הרביעית אחרי אורלה, צריכים להביא אותם לירושלים. עכשיו אפשר לפדות אותם במטבע, כי קשה לסחוב את כל הפירות לירושלים, אלא אם כן גרים קרוב לירושלים. תקנו תקנה מסוימת, שמי שגר מהלך יום אחד לכל כיוון, חייב להגיע עם הפירות, נראה מה, למה תקנו כך, אז עכשיו הם עושים את התחומים, כי יש בעיה בגרסאות, אילת מן הצפון, או אולי אילת מן הדרום, אוקיי, זה לא האילת שלנו, כי זה לא מהלך יום אחד, אוקיי, אז מדברים על איזשהו מקום, שאו בצפון או בדרום, אקרבת מן הדרום או הצפון, זה תלוי בנוסח, לוד מן המערב, ירדן מן המזרח, זה המקומות שהם קבעו, מהלך יום אחד, חייבים להביא את הפירות ביד, ואי אפשר לפדות אותם במטבע. ואמרו לה, ואיתם הרבה בר חנה, אמר רבי יוחנן, מה טעם? כדי לאתר שוקי ירושלים בפירות. רצו לאתר את השוק בפירות, שיהיה חגיגי, שיהיה כן יפה, עם פירות לתוך העיר ירושלים. עכשיו זה רק רלוונטי, לפני החורבן, אחרי החורבן, ירושלים כבר הייתה בידי הנוכרים, ולא אכפה לנו לאתר ירושלים בפירות. ולכן, כתוב כאן, ותניה, כרם רווי היה לו לרבי אליעזר במזרח לוד, בצד כפר טבי, שזה היה בעצם יותר קרוב לירושלים מלוד, שהיה הגבול, שחייבים להביא. הוא ביקש להפקירו לעניים, הוא רצה להפקיר את הפירות לעניים, בכך שהוא לא היה צריך לסחוב אותם לירושלים, כי הדין הוא שהוא חייב. אמרו לו תמידיו, רבי, כבר נמנו עליך חבריך ויתירו. הוא אומר, אבל כבר, דבר ראשון זה לא רלוונטי, כי כבר ירושלים לא בידינו. אבל זה לא מספיק. אם זה היה, כן, אז זה היה אומר, לא צריך מניין אחר להתירו. אבל מה הם אומרים לו? הרי כבר נמנו החברים והצביעו, כאילו החליטו, כאילו התקנה הזאת בטלה, לא צריך לסחוב פירות לירושלים, אז אתה לא צריך להפקיר את הדברים לעניים, כי החכמים כבר ביטלו את זה. מן חבריך, מי זה? רבן יוחנן בן זכאי. עכשיו, מה לומדים מכאן? תעמא דנמנו, הלא נמנו לא. זה רק בגלל שהם הצביעו והחליטו. אם לא היה נמנים, למרות שהטעם בטל, עדיין צריכים להביא את זה לירושלים. ולכם, מה אנחנו לומדים? דבר שהיה במניין, צריך מניין אחר להתירו, כי רק היה מותר לו ולא היה צורך להפקיר לעניים, אלא הוא היה יכול לפדות את המטבע ולהביא את המטבע לירושלים, בגלל שנמנו. אוקיי? אבל אם לא, לא. עכשיו הגמרא תשאל מה ואומר, למה היה צריך את שני הפסוקים? אוקיי? אז נתחיל עם זה, ואחר כך נגיע גם לברייתא. אז למה... מי ואומר זה תמיד, אם שמתם לב, היה כתוב, שכתוב, כן, דכתיב, לחם אמור להם שוב לכם לא אליכם, ואומר, במשוך היובל הם היו בהר. אז כמי כשהם אומרים מי ואומר, זה בעצם שהביאו פסוק, ואז כתבו ואומר, וגם יש עוד פסוק, אז למה הפסוק השני בעצם? אז אומרים, מכתיב היו נכונים לשלושת ימים, אל תקשו על האישה. הרי כבר כתוב, כן, זה הפסוק שציטטתי קצת מקודם, אבל לא במדויק, עכשיו רואים את זה במדויק, היו נכונים לשלושת ימים, אל תקשו על האישה. אז לכן הם כבר יודעים, כן, אסור להיות עם אנשים. ואז אם כן, יש את הפסוק הזה, ובכל אופן הוא אומר, לכו לא עליכם אחר כך, למרות שברור שהם כבר לא צריכים לפרוש מנשותיהן, ולכן לכם הוא... לך אמור להם שוב לא עליכם, למה לי? בשביל מה צריך את הפסוק הזה? שמע מינה, כל דבר שבבניין צריך מניין אחר להתירו. אז זה קודם הסבר הפסוק הראשון שאני כבר הסברתי, אבל כאן רואים את זה בפנים. עכשיו, כאן נצטרך להבין למה צריך את הפסוק הבא. וכי תמה למצוות עונה הודעתם. יש שתי אפשרויות להבין שוב לכם לא עליכם. קודם כל יש שלוש אפשרויות. אפשר להגיד, אוקיי, אפשר לחזור הביתה, נקודה. אבל הם מבינים שהאוהל זה אישה, והכוונה בעצם לקיים יחסים עם האנשים. אפשרות אחת זה להגיד, כבר לא אסור לכם, אתם יכולים לחזור הביתה אם אתם רוצים, ולשכב עם נשותיכם. אפשרות שנייה זה, שהקדוש ברוך הוא אומר, כדאי לכם לחזור ולשכב עם נשותיכם משום מצוות עונה. כן? עזבתם את הבית, עכשיו אתם חוזרים. תשכבו מלשון מצווה, כמשהו חיובי, לא כמשהו הותר מה שהיה אסור לכם. אוקיי? ולכן, אם תחשבו שאולי זה לא כוונת הפסוק, להגיד, מה שהיה אסור עכשיו מותר, אלא בגדר
כדאי לכם לעשות, לשכב עם נשותיכם, משום מצוות עונה, שזה בעצם מה שהבטחתם בנישואין לאישה, שכשהיא רוצה יחסי מין, אתם מקיימים את זה איתה, אז כדאי לחזור עכשיו, כי לא הייתם בבית, זה, כן, אולי תגידו את זה, ואז זה לא אומר שום דבר לגבי בטלה הגזרה. זה בטלה מעצמה, לא צריך מניין, מה שרק ממליץ להם, כן, הקדוש ברוך הוא אומר, לכו תשכבו איתה. ולכן מביאים את הפסוק הבא, תשמע, במשוך היובל הם הילו בהר. עכשיו הם יסבירו מה החידוש בזה. מכתיב, גם הצום והבקר אל יראו מול ההר ההוא. כבר כתוב, גם הצום והבקר אסור להם לראות מול ההר ההוא. יש כאן בעיה בכרונולוגיה, כי הפסוק הזה מדבר על הלוחות השניות, והפסוק הראשון מדבר על המתן תורה, שהיה לפני שבירת הלוחות. יש קצת בעיה בסדר וכל העניינים, אני לא אכנס לפרטים, יש כאילו דיון בראשונים איך בדיוק להבין, אבל בואו נניח שלא אכפת לנו הסדר כאן, אלא יש פסוק אחד שאומר, אסור לעלות על ההר, במשוך היובל למה לי, אז בגלל מה, כאילו שוב, למה צריך להגיד, תשמעו את השופר, אתם יכולים לעלות בהר, זה בגלל שמה? בגלל שכן, הרי ברור שברגע שאין שכינה מותר, לכן, כי כל הסיבה לא לעלות על ההר, זה בגלל שהשכינה שורה שם, ברגע שאין שכינה אז ברור שמותר, למה משה היה צריך להגיד את זה? כדי להגיד, שמע מנה, דבר שבמניין צריך מניין אחר להתירו. אז זה מה שהסברתי מקודם. עכשיו, אז צריך את הפסוק השני, כי אולי הפסוק הראשון מתפרש בצורה אחרת. וכי תמה עכשיו, בשביל מה צריך את הברייתא אם כן? וכי תמה, הנמי לי בדאורייתא, אבל בדרבנן לא. תשמע, כרם רווי, מה בא הברייתא להגיד? גם בדרבנן, כי כל העניין לאתר פירות בירושלים, זה ברור שזה דרבנן, גם בדרבנן צריך מניין אחר להתירו, כי שני הדברים האלו היה מהתורה, כאילו מהקדוש ברוך הוא ישר אפילו. והכרם רווי דרבנן, כאילו הרי כרם רווי דרבנן, וכאמרי לה, כבר נמנוע לך חברו ויתירוע, ואם כן, ברור, זה בא לחדש גם דרבנן. עכשיו, מה אומרים עכשיו? וכי תמה. כן, עכשיו בא סוף ההוכחה, זה היה הכל אם תזכרו, הוכחה של רב יוסף בעצם. כן, הוא ניסה להוכיח שדבר שבבניין צריך מניין אחר להתירו, ולכן הוא בא ואומר, וכי תמה, כאן סוף דבריו, בית סנמי אם נועלה, רבן יוחנן בן זכאי בשיריוה, אולי תגידו לי, כן, כי מה הוא בא להגיד? הרי, מה קרה? תקנו בהתחלה שלא יקבלו עדים מן המנחה, ולמעלה. ואם כן, ביצה אסורה, כי זה קדושה אחת, כן? זה קדושה ממקום של ודאי. אפילו אם יגיעו היום, עדיין שתי הימים קדושים, כן, קדושה, כן, לא נקבל את העדות, נקבע ראש שנה למחר, ושני הימים זה יום שלם ברצף, כן, ואסור. כי גם חששו שבשנה הבאה יזלזלו, אם יגידו שאחרי המנחה פשוט, כן, נבטל את ראש השנה להיום, זה יגרום לזלזול בשנה הבאה. אז קבעו יום אחד ארוך. אבל תקנת רבן יוחנן בן זכאי, שיקבלו עדים מן המנחה. אז בא רב יוסף אומר, אל תחשבו אבל, שרבן יוחנן בן זכאי גם התיר ביצה שנורדה ואמר, אנחנו חוזרים לגמרי להתחלה, שביצה תהיה מותרת בעצם, כי עכשיו הכל חוזר לספק איזה יום זה היום. לא, כי אימנו העדות, הביצה לא אימנו. כשהוא החליט, הוא החליט לעניין קביעת ראש השנה, התאריך בלבד, לא בעניין הביצה. כן, לא יודעת איך הוא יודע את זה, הוא קובע כך. והבאי חולק עליו. אמר לה, הבאי, אתו ביצה במניין מהווי? מי? אתה כאילו מדבר, כאילו הייתה תקנה אחת לגבי התאריך, תקנה שנייה לגבי ביצה, להגיד, הביצה אסורה, כן? ביום השני, משום שזה קדושה אחת. אבל הוא אומר, ביצה בעדות, כל הסיבה שאסרו את הביצה זה בגלל התאריך. אז ברגע שרבי יוחנן בן זכאי שינה את כל העניין של התאריכים, וכרגע זה רק ספק יום זה, ספק יום זה, וזה לא יום אחד ארוך של קדושה, אז ברור, יצר עדות, יצר ביצה. ישתרי עדות, ישתרי ביצה. אם יאסרו את העדות ולא יקבלו מן המנחה כמו שהיה בהתחלה, אז בטח הביצה תהיה אסורה. אבל ברגע שרבן יוחנן בן זכאי יתיר מן המנחה, הוא גם בטח יתיר את הביצה, הכל הולך יחד, אומר רבי, ולכן הוא לא מקבל את מה שרב יוסף אומר.
אבל עכשיו נראה עוד שתי גישות שיגידו, כן, כשוב, מה ניסה רב יוסף להגיד? נכון שרבן יוחנן באמת זכאי תיקן משהו, אבל זה לא קשור לביצה בכלל, כי הביצה לא נמנו עליו להתירו. והבאי אומר, לא, אף פעם לא נמנו לאסור, אז לא היו צריכים למנוע להתיר. הכל תלוי בתאריך, אם רבי יוחנן באמת זכאי תיקן ושינה את כל העניין של התאריכים, אז הוא שינה גם את הביצה, ואם כן, הביצה תהיה מותרת. אז רב עדה ורב שלמן, רבי הוא מבית כלוכית, איזה, מאיפה שהם הגיעו, כאילו מהבית של כלוכית, אמרי, הם אמרו כך, אף מתקנה רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה אסורה, כמו רב יוסף, אבל משום סיבה אחרת. למה? מה הייתה אמה? מהרה ייבנה בית המקדש, ויאמרו, אשתקי מי לא אכלנו ביצה ביום טוב שני, כן, היה לנו משהו דומה בפסח, השתנה מנכו, ולא ידד, אשתקי שתי קדושותיהם, והאחר קדושה אחת היא. הם אומרים, רגע, אם נותיר את הביצה עכשיו, שנה הבאה, כן, שוב, הם חיו בתודעה שאולי אוטוטו ייבנה בית המקדש. שנה הבאה, סליחה, ראינו את זה בסוכה, ביום הנף, נכון? שיום הנף כולו אסור בשום אשתקי כן שהם יתבלבלו. אז עכשיו, הם יגידו, אם הביצה מותרת עכשיו, כי זה שתי קדושות, כשייבנה בית המקדש זה יחזור להיות, כאילו מה יקרה כשיבנה בית המקדש? כדי שלא יתקלקלו בשיר, יתקנו שוב, שלא יקבלו עדים מן המנחה למעלה. אם לא יקבלו עדים מן המנחה למעלה, אז מה יקרה? הכל יהיה קדושה אחת. ואם כן, אנחנו נהיה תקועים שוב, כן? נחשוב שהביצה מותרת, כי נזכור ששנה שעברה אכלנו ביצה שנולדה ביום הראשון, אכלנו ביום השני, ויגרמו לטעויות הלכתיות. ולכן, כן, הם לא יבינו את הדקויות האלה, ואפשר להבין, זה די מסובך, וזה, כן, מי יבין ומי יזכור שזה עכשיו קדושה אחת, ופעם היה שתי קדושות. אז לכן כדאי לנהוג באיסור. אז עכשיו אומרים, רגע, יחי, את אונמי לא נקבל. אם זה חשש, מה יקרה שיבנה בית המקדש ונטעה, אז כדאי לקבוע עכשיו שלא יקבלו עדים מן המנחה ולמעלה, כדי שלא יטעו כשיגיעו לבית המקדש וזה ייבנה, ויקבלו עדות מן המנחה ולמעלה. אז אשכה, מי לא קיבל, כן, ויאמרו, מהרה ייבנה בית המקדש, ויאמרו, אשכה, לא קיבלנו עדות החודש כל היום כולו, השתנה מן הקבר. אז יש חשש שהם יחזרו לקבל עדות מן המנחה, אז אולי כדאי לבטל את תקנה רבן יוחנן בן זכאי, בגלל שאולי ייבנה בית המקדש, ויתבלבלו בהלכה. וכאן יש משהו שגם למדנו כמה פעמים, התמידות מסורה לביתים, ביצה לכל מסורה. הדין של ביצה זה משהו שכל אדם פרטי נוהג. דין של מתי מקדשים את החודש, זה משהו שקורה בבית הדין בלבד. בית הדין ידעו, הם לא יעשו טעויות. אנחנו חוששים תמיד לטעויות של כל אדם רגיל, אבל לא חוששים לטעויות בבית הדין. ולכן, בקביעת החודש, אנחנו יכולים לקבל עכשיו מן המנחה למעלה, כי כשנחזור לבית המקדש, הבית דין ידעו את ההלכה הזאת. אבל אם הביצה אסורה מותרת, זה מסור לכל בן אדם, כל בן אדם עלול לטעות. וזה הסיבה לאסור ביצה, אפילו בימים. רבא אמר, אף מתקנת, אוקיי, זה האחרון, אף מתקנת רבן יוחנן בן זכאי ואילך ביצה אסורה, למה? מי לא מודה רבן יוחנן בן זכאי שאם באו עדים מן המנחה ולמעלה, שנוהגים אותו היום קודש ולמחר קודש, הוא אומר, רגע, תקנת רבן יוחנן בן זכאי היה בעניין התאריך בלבד, שבעצם אם יבואו עדים מן המנחה ולמעלה נקבע, שהיום זה א' תשרי, ומחר יהיה ב' בתשרי. ואולי בגלל הסיבה הזאת, זה בא לענות על התשובה שלנו בעצם. למה אנחנו קובעים יומיים, אבל היום הראשון זה א', היום השני זה ב', כן? בגלל הדבר הזה. שהוא תיקן שיש שני ימים טובים של ראש השנה, אבל, כן, ומשום, משום ודאי בעצם, כן? אבל, הוא אומר, למרות שאנחנו נקבל עדות, עד סוף היום הראשון, זה רק לעניין קביעת התאריך, אבל עדיין ננהג שתי קדושות בעצם, אוקיי? ולכן הוא אומר בעצם, אפילו שבאו עדים מן המנחה למעלה, עדיין נהגו אותו יום קודש ולמחר קודש, כי כן, התקנה הראשונה שצריכים קדושה אחת, זה נשאר. רק עניין התאריך, מתי קובעים, זה רק היה עניין מאוד ספציפי לגבי תאריך הזה, אבל לא לגבי יום טוב, מי אם נוהג יום טוב או לא, כי כולם היו צריכים לנהוג יום טוב, כי לא ידעו, ואם כן, השאירו את זה כמו שהיה מקודם,
ואמרה, וכאן הוא קובע, הלכתה כבתי דירה בהנצלת, בין לקולה, בין לחומרה. והלכה באמת כמו רב, בכל שלושת הביצים שראינו, כן, ראינו שלוש מקרים, כאן האחרון, שביצה שנולדה בראש השנה, ביום הראשון, אסורה, ביום השני, זה איך שהתחלנו עם רב ושמואל, ואני רק רוצה לסיים עם משפט אחד מבעל המאור. בעל המאור אומר, על פי דברי רבה בעצם, הוא אומר, אוקיי, אז הוא אומר בעצם, כן, אף מתקנה רבן יוחנן מזכה ואילך, מי לא מודה, כן, שזה רק לעניין קביעת התאריך, אבל שני הימים קודש, כי, כן, אף אחד לא יודע מתי, מה קורה בירושלים, נכון? שמע מינה, דבני ארץ ישראל מחי ולמאה בעד שני ימים טובים של ראש השנה, אוקיי, כך קבעו, כן, כך קבע הריף, ואומר בעל המאור, אין לנו שום ראיה מדברי רב העמש כתב שלא נאמרו דברי, כאילו הריף קובע שבעצם בגלל זה, זה הסיבה שגם בארץ ישראל קובעים שני ימים טובים של ראש השנה. משום מה שרב אמר, כן, הוא רק דיבר בעניין התאריך, אבל יש שני ימים טובים. בא בעל המאור והוא אומר, אין שום ראיה מדברי רב העמש כתב שלא נאמרו דברי רב אלא בזמן שהיו מקדשים על פי ראייה. אבל בדורות הללו, מאחר שהותקן סדר העיבור, כל זה לא רלוונטי, כאילו הוא אומר, הכל, קבעו שתי ימים, בזמן שקידשו על פי הראייה. ברגע שיש לנו לוח, אין שום סיבה. והוא בעצם אומר שאין שום סיבה, אוקיי, אולי קצת מסוכן שאני אומרת לכם, זה ממש לפני ראש השנה, אבל כתוב בעצם, לפי דבריו, הוא רק דיבר בזמן שקידשו על פי הראייה, אבל בדורות הללו, מאחר שהותקן סדר העיבור, פי מנהג שנהוג בידינו, הרי חזרה כל ארץ ישראל להיות כבית עבד, שאין להם ספק בקדושת היום. אנחנו יודעים בדיוק מתי חל ראש השנה. אז אין צורך, כמו בשאר ימים טובים של גלויות. ואינם חייבים לשמור, כי אם יום אחד, בין בראש השנה, בין בשאר ימים טובים, וכאן הכי חשוב, הנקודה הכי חשובה בדבריו, וכן נהגו לעשות בארץ ישראל כל הדורות שהיו לפנינו עד עתה. חודשים מקרוב באו לשם מחכמי פרובנציה, וניגום לעשות שני ימים טובים בראש השנה, על פי הלכות הריף. הוא אומר, באו חכמים של פרובנציה, בתקופה שלו, באו לארץ ישראל, ראו שהם לא עושים כפי מה שהריף כתב, והם קבעו, עכשיו יש לעשות שני ימים טובים. אבל הוא טוען, שעד שהגיעו חכמי פרובנץ, הנהיגו יום אחד ראש השנה בלבד, ברגע, כאילו מהנקודה שהייתה לוח, רק היה צורך ליום אחד. מדהים, כן? כאילו, הוא טוען מבחינה היסטורית, שלא עשו את זה שנים על שנים על שנים, עד שבאו מחוץ לארץ וקבעו שכך לעשות בארץ ישראל, על פי מה שכתב הריף, כי הריף למה מדברי רבה, שהיום יש שתי קדושות אפילו בארץ ישראל. והוא טוען, לא, כי רק, כן, בגלל שכל ארץ ישראל יכול להיות בית עבד, ובגלל שהוא בעצם טוען אפילו לא זה, הוא אומר, כל זה רלוונטי רק כשאין אין לוח. ברגע שיש לוח, זה בכלל לא רלוונטי. אז אני משאירה אתכם עם זה, כדאי לקיים שני ימים טובים שורך שנה בכל אופן, אל תגידו שאני אמרתי שלא, אבל שתדעו שמבחינה היסטורית, זה כך טוען בעל המאור. יש ויכוח על זה, זה מעניין, כי אף אחד לא יודע מה בדיוק קרה, אוקיי? אבל כך הוא טוען, וזה מקור מאוד מעניין. אז עם זה, שיהיה יום טוב לכולם, ושבוע טוב, והכנה עכשיו לראש השנה גם במיוחד, ממש לקראת החג.